משטרה. טוב, איתמר אחי, זה שלך, כפרה עליך אחי. אני ניסיתי לעשות את מה שאני יודע הכי טוב. אני יודע מה לעשות. אני באמת, תנו לבבות לאיתמר אחי, אני ניסיתי לעשות הכי טוב שאני יודע, אבל מפה אני כבר לא יודע אחי. מפה כבר צד הסכם אני לא יודע. אני ניסיתי לעזור לך מה שאני יכול אחי, אבל מפה אני כבר לא יודע. יש לך את הלייב שלי, הוא אמר לך בלייב שלי שהוא... תודה רבה אחי היקר, תודה רבה. שהוא מכר לך את זה בכסף. אם תוכל רק לעזור לי מה שדיברנו, כתבתי לך בפרטי את השם שלי בטיקטוק. כן, אני אשלח לך את השם. זה יהיה מעל ויותר. אני אשלח את השם שלך, את הטיקטוק שלך בצ'אט אחי, כפרה עליך. אוהב אותך אח שלי. מפה מה שאתה יודע אחי, יש לך את הלייב שלי, תעשה מה שאתה רוצה. אבל וואלה כואב הלב צ'אט, וואלה אחי, תשמע בן אדם. רגע, חכו דקה. דקוין, לקח לו 5,000 שקל אחי. דקוין, אני שמעתי מכר, אני רוצה לתת תרומה. אני אספר לך והמטרה שלי זה לשמח אנשים, נכון? מה אומר אחי? אני רוצה לתת תרומה. אפשר? לא הבנתי? אני רוצה לתת משהו ממני. משהו ממני, כל זה הלב. מה שאתה רוצה, מקיטה, אתה יכול לתת לו מה שבא לך, כפרה עליך. אוקיי, תקשיב דקוין. אתה יכול לתת לו מה שאתה רוצה. אני יכול לך לדבר? כן, אבל רגע שנייה אחי, כפרה עליך איתמר, אני מפה, זובי אדיט, אני לא יודע מה יעשו, מה לא יעשו אחי, אני ניסיתי לעשות מה אני יודע. מפה אני כבר לא יודע אחי, הבן אדם מכר לו את זה בכסף, וככה הוא מדבר אחי, ואני אשכרה פתאום אומר לו, אחי זה בן אדם בן 33, שמגדל ילד, ואתה פשוט גנבת לו 5,000 שקל, לא אכפת לך? הוא אומר לי לא. אני חושב שמישהו אומר ברמה כזאת אחי, זה בן אדם מגעיל, אני כאילו בשוק אחי שקיים ילד כזה, וזה מטמטם לי את הראש שאין לו טיפת רחמים אחי, אין לו טיפת רחמים. הוא גנב גם לעוד ילד באותו שיטה הדרקון, באותו שיטה בדיוק, הוא גונב על בסיס יומיומי לילדים קבוע ובלי רחמים. חתיכת ילד מסכן, חייב להגיד לך שחתיכת... אני לא הבן אדם היחיד, זה פנה אליי עם עוד מישהו ואמר לי שזה בדיוק אותו דבר, אותו שיטה, אותו הכל כאילו. וואלה אחי, אם היה לי איך לעזור מעבר אחי, הייתי עוזר שף. תפרו לו לבבות אחי. מה עוד גם בתקופה של... אם תוכל לעזור לי עם הטיקטוק, תלכתי לך את השם ויהיה מעל מעבר אחי. תביא את הטיקטוק שלך, אני יודע כשכל הצ'אט שלי יעקבו אחרי... כתבתי לך בפרטים. כתבתי לך בפרטים. זה כבר בוכה. זה כבר בוכה אחי. מה נעשה אחי? כסף בכסף הולך. וואלה זה כבר בוכה. העיקר שאנחנו בריאים, הבריאות מעל הכל אחי. וואלה כפרה עליך. הבריאות מעל הכל. זה כבר בוכה. זה כבר בוכה. זה כבר להיות באמת אחי, שתצטער כפרה עליך. מה אני הייתי, כל מה שאני יכול לעשות הייתי עושה, אבל שיש בן אדם כזה אפס בצד השני, אז